даже на болгарский да. День рождения. Да, кажи. Има, поздравляю вам, има с день рождения. Желаю здравия, да живее до 100 години. Да, хайде. Туда раба за Светлана. Туда, спасибо. Туда раба ли Светлана, ши матана кола шана. היא מטפלת באמא שלי 24 שעות. סבטלנה היא אדם מיוחד, ואני באמת מודה לאלוהים, היא מולדובית, והיא מדברת בולגרית. בחודש יולי היא נוסעת למשפחה שלה, ברשותנו, היא קובעת עם חברת כוח אדם, לשלוח מישהו במקומה, כבר עשינו את זה בעבר, וזה היה מוצלח. והיא גם מדברת איתי ממולדוביה, בווידאו, בוואטסאפ. תודה, תודה סבטלנה.